שלום לכולם. פרשת בראשית, בעזרת השם, בסימנה טובה, מתחילים את התורה מחדש. וזה דבר מדהים, האור כשהוא נברא, כתוב עליו שהוא טוב. וכשהשמיים והמים והיבשה נראית, כתוב טוב. ושהצמחים כתוב טוב, והמאורות טוב, והדגים והעופות טוב. והכל כתוב שוירא אלוהים כי טוב. יש רק דבר אחד שלא כתוב עליו שהוא טוב. נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, ווואלה, אין ציון. כתוב אחר כך, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, אבל זה כבר על כל הבריאה. וזה דבר שמטריד, האדם הוא טוב או לא טוב? אני חייב להגיד לכם שאני נמצא פה עם אחיי, החיילים המדהימים, ותאמינו לי שהאדם זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. אבל השבוע גם הבנו שהאדם זה הדבר הכי רע שיכול להיות. ולכן לא כתוב טוב. כי הקדוש ברוך הוא אומר, תשמעו, העולם הוא טוב. לגבי האדם, תבחרו איזה צד אתם רוצים. אני חושב שמעולם לא היה ברור לכולנו באיזה צד אנחנו בוחרים, ובאיזה צד יש מפלצות אחרות שבוחרות. האדם הוא הדבר הכי מדהים שיש. האדם הוא האדם הכי נורא שיש. אשרינו שזכינו לבחור בטוב. להיות אדם בצלם אלוהים, אדם שלא מאבד את צלמו כדמותו. ופה הכל מלא אהבה ואחווה ורעות. וזה בזכות כל אחינו בית ישראל. אז פה, מתוך הקבוצה המדהימה הזאת של חיילי ישראל, כולנו חיילי ישראל, שולח שבת שלום לכולם, בשורות טובות, שיהיה לנו בעזרת השם אך טוב החסד. שבת שלום.